60. נו, אז תשאיר ABC. A, B, C, E. Yo, A, B, C, D, E, F, G. Yo, A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and... G. כל הכבוד. אתה רוצה עכשיו שנעשה א' ב'? אתה זוכר את הא' ב'? זין, ח'. לא, לא ישר לזה. אוקיי, א', ב', ג', ח', ט', י', סמך, נון, סמך, נון, סמך, נ', ס', ע', פ', צדיק, ק', ר', ש' ו... ת'. כל הכבוד.